אנחנו בפרשס בהר, תופרש ממתס. יש לכולם, בספר. פרשס בהר, תופרש ממתס. וואי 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 וואי. וואי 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 וואי. וואי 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 דכסיב. בשוף סורץ, שבס לשם. פרש בזוהי הקודש, יבואי בני ישראל, שוף סור שבס. אנחנו נמצאים בספסמס, פרשס בהר, תופעי שמם טס. ואין היא, כשהקדוש ברוך הוא לשלום לישראל ארץ כנען בכוח התורה. רש"י הראשון בפרשת בראשית, לא יצורך הקוסו להסכין, ושם כתוב שכוח מעצב בפרש רש"י בפרשת בראשית שלא יאמר ליסטים אתם. מה התשובה על זה? הם לא מאמינים בתורה, הם לא יודעים מה אתה רוצה מהחיים שלהם. קרסטום זו שלישית עשרה פרגוי. מה יש לך להסביר לו? לך תסביר כשמישהו מרגיז לך, מרגיז אותך, או שאתה מרגיז את מישהו, לך תסביר לו. לך תסביר לו את הצד שלך. אתה יכול להסביר לו, כל מה דוח אצל יהודי אתה לא יכול. אצל גוי אתה יכול להסביר לו את הצד שלך. ושמים איזה מין תירוצים בו, אתה מצטצה אל מס, אז כן עברו מביני, נרגמח, תרגיתו, נרגפו, נרגפלוים. הם הלכו עוד על זוג מפר, עוד על זוג מפר בורך בורך, רובין, תפתח את 217, כי זה יוסל חזן. אני היום לא יכול לפתוח פה אנשים פה, רק יכולים לשמוע לי. אוי בורך נחדו, נזלי גרוף, מספר טלפון סנסק 217. זה דו הטלפון דו, סנסק 217, זה ויסט? 217. מה חסוף? גתמור מביוסל. הייב טון עם פרשס בהר, תופע איש ממתס. יאו, מופן חיימי. זה מופן, אין שמית נצל הסיני, נשוף סור את שבס לשם. ודחסיר בפרש זוי הקדוש יבואי בני ישראל, שוף סור שבס, אין שם. אין היא, כי הקדוש ברוך הוא נוסל בני ישראל ארץ כנען בכוח התורה, כי דכסיב כוח מעשיו היגד לעמר כדי פרש ברשו פרשס ברייסו שלא יאמרי ליסטם אתם ואיתם מה התשיב על זה? הגוי דינג צריך מדע נצלו להם צזוג שלושי לסטוי וסכן סטטים אתם נשנור על הגוי אפילו בדיין דהיים אז הם מצלעי כמחוב כלומר הם צזוג שלושי לסטוי אנחנו מכון להם צפה אמפן, וכאן אנחנו חושבים צפה אמפן. איך כאן מפה אמפן, אבל לא מקשיבים לי בכלל. אז מה זה פה? ארפתח נשתיים. מה זה? לא מקשיב, ארפתח נשתיים. יהודי לא מקשיב, אבל גוי יכול להקשיב, הוא לא יודע מה את מדבר עליו, זה שלי. גם נמר מרוס החימש לבז, מים,
מה, יש לי חוזה, איפה החוזה שלך? זה הכימיש, מה התשובה פה? Das war weit ist eine Liste, Martin. Das ist mein Deins, jetzt ist es meins. Und nicht Pshat, du, das Versemmes hochlecht der Rätsel mit allen Wikuchim. Wikuchim, rak, זה לא הנושא של הוויכוח, של מציאות, זה רק סיבה. הקודש ברוך הוא שבא הוויכוח. אז ברגע שאתה לא רואה את הרבנים שלנו, אז מלך הקודש ברוך הוא יבלד רק קיצלטין, איזה מילא הוא שולח את הוויכוח לראה אותך, שכחת אותי. עכשיו תתחיל לייבש את הגרון שלך, תתחיל להתווכח, תתחיל לענות, אהין אנצריק. תגיד, אנחנו, שרן כמנוח הפרוידן, אנחנו, בוקר טוב ובאווירתה, אנחנו פה בפרשס בהר, ספר סמס, תרוף ראש מם טס. הספר סמס שואל, כתוב ברש הראשון, שלא יוימי ליסטים אתם, הגויים יגידו שאנחנו ליסטים. מה פה שהגויים יגידו שאנחנו ליסטים? הם טענו שאנחנו עצרו את זה שלהם ואנחנו לקחנו את זה. אז הספר סמס שואל, מה אתה תענה לו? תביא לו קושן, תביא לו את הטאבו, איזה טאבו תביא לו, את החימיש? הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו. ולא רק בזה, יש לך זה בכל מצב, כל ויכוח שיש לך בבית, יש לך חבר, אתה מתווכח איתו ואתה מדבר על הקיר, לא מקשיב, לא עונה, לא רוצה לשמוע. אז הספסמוס הולך עכשיו להסביר בקיצר על פי הדרך, שתדע לך כל אחד שמלחיץ אותך, אתה גרמת את הלחץ, הלחץ בא ממך. היות שאתה חי זה שלך, אתה חי פתאום. שאתה חי פתאום שכל מה שיש לך זה שלך, אז במילא אתה זה שגורם שהלחץ יבוא. זאת אומרת, בלעדיך, אם אתה היית חי שכל זה ריבונו של עולם, לא היה לך את הלחץ. כל הסיבה שהלחץ נמצא, אתה גרמת את הלחץ. זאת אומרת, כל לחץ בא לא בשביל לנשל אותך, בא בשביל לעורר אותך ששכחת את הריבונו של עולם. ברגע שאתה תזכור את הריבונו של עולם, לא תצטרך את הלחץ הזה. אותו דבר פה, כוח מסב היגד לעמרי. כשבור כנתן לך את הסרור כל זמן שאתה מקושר לרבונים שלו אלום, אז אף אחד לא ישאל שאלות. זה נקרא תשובה על הגוי, תשובה על הגוי, לא שאתה תתחיל להסביר לו הסברים. הוא עצמו יכבד אותך, כי בפנימיות זה כבר לא שלו בכלל. אם אתה מדבר בחיצוניות, אז יש ויכוחים, הלוך וחזור. אבל אם אתה מדבר בפנימיות, אני אומר ככה, אתה אומר ככה. אבל ברגע שבפנימיות נגמר כל הוויכוחים. אלה שנכנסו עכשיו, אנחנו בפרשס בהר, טוף ריש מם טס. התחלנו רק עכשיו את ההתחלה, את הקטע הראשון. אני אשמיטה אצל הסיני, שופשו שבס לשם פרש בזויק, שיבואי בני ישראל, שופשו שבס לאנשום, והנה כקדוש ברוך הוא נוזמן לבני ישראל, ארץ כנען בכוח התורה. הדחסיב כוח מס ופיגל עמרי, והשרה של היום לי ליסטם אתם, שואל הספר סמס, מה זה שייך להגיד של היום לי ליסטם אתם? מה התשיבה על זה? הגוי לא יקבל שום טענה שאתה תתן לו בנקו. זאת אומרת, כל תשובה שתגיד לו, הוא לא יקבל את זה. אז מה התירוץ הזה? תביא לו חימיש? אך הוא אמס היא. כי כל מה שלמדנו, טל יהיה בשביל שלמדנו. כל מה שיש פה דיברנו על זה, כל זה החידוש של פשעים ביחוי, שכל דבר, אין, זה רק, יש פה משהו, או מיפלו, או מעלו, יש משהו שזה מחיה כל דבר, וזה הכוח של יהודי, שיכול עם השכל שלו להגיע עד למקומות האלו. דברי סי ואלמר, סתק קדשי בריחי ברי סי מר פשימן, בור האלמר כך הוא בראת עולם, מה קורך התויר, בני ישראל שמבר עם זו. אז ברגע שאתה זה, שאתה מברר בכל דבר שזה התויר, ולא רק לא יקחו ממך את התויר, אלא הפוך, לא רק לא יקחו ממך את העץ אסור, רק העץ אסור ירוץ עליך כדי שאתה תעלה אותו, כי קדומה רוצה לעלות לצמח, הצמח רוצה לעלות לחי, החי רוצה לעלות למדבר. זאת אומרת, בני אסור שמברן זויס, מרווזים כל הדבורים, לא ראישס,
והשואל שיש להם בתואר, זה אומר להם מגיע את ישראל, כדי זה בשביל ישראל, שאני כראיש. אז מה זה פשוט בשביל ישראל? קדוש ברוך הוא מחפש לתת מתנות? לא, מה פשוט בשביל ישראל? אני בראתי את העולם בשביל... עם זה יצא, אני בראתי את העולם לכבודי, ברוסיו יצא תורף הסיסיו. אני בראתי את העולם כדי שיראו שיש בוין שלהם בעולם. אבל כדי שיראו בוין שלהם בעולם, הייתי גם צריך לברוא עם, שהעם הזה הוא זה המובחר שיכול לראות אותי. אז מי זה? עם זה יצא תולי, תלוס יספר לי. אז אומר לה, אנחנו, ברגע שאנחנו חיים לבוין שלו, אלם, אז כל מה ששייך לנו מגיע לנו. זה יבוא עלינו, ירוץ עלינו, ולא רק ירוץ עלינו, זה יריד את כל התלונות מבחוץ, כי כל התלונות לא באים בגלל התלונות האמיתיות, התלונות באים ברגע שזה, בנעמץ הקרוסי כוח, כאב בא, כדי שאנחנו נחזיר את זה לבוין שלהם, ברגע שנחזיר את זה לבוין שלהם, כל התלונות ידעו כי הגיע כבר למטרה. אז הוא אומר לי כדי איסר, בשביל יסרו שאני כראי ששפרש, מה פרוש? לא סתם הקדוש ברוך הוא חיפש פה למי לתת מתנות. הקדוש ברוך הוא רוצה, בני יסרו הם היחידים בכל מוקם שהם הם דבקים בראי ששכה. הקדוש ברוך הוא עשה, הקדוש ברוך הוא עשה שבני יסרו הם חלק לקיים ממעל ממש. היחידי שיכול לחיות כל דבר ביטל, אחנור, שיפליס, ולשחרר שזה לא שלי, זה של הקדוש ברוך הוא, זה רק בני ישראל יכולים לעשות את זה. גוי לא מסוגל לעשות את זה. אני חושב שכבר סיפרתי פעם, הרבור של פעם הגיע לשוויץ, אנחנו שיירו מפעד ישב איתו, הביא לו איזה קליינט שהיה לו שם, גלח, וישב עם הגלח הזה לילה שלם, כי אנחנו שיירו אמר, שלרבור של הגלח הזה מדבר אבוידה. והוא כל כך התפעל מזה שהוא מאוד עצה שבוש ידבר איתו, לא אתם זה בזוק, הם כן מענן הם להם דרך. בוש ישב איתו הרבה שעות עד שהגיעו לאיזושהי נקודה ששם הגלח לא היה מוכן לוותר. הוא אמר, הכל נכון שזה בבונים שלו אלם, אבל יש פה נקודה אחת ששם הוא לא יכול לוותר, זה אני צריך את השליטה. זאת אומרת, גוי לא יכול להגיע בכל המובנים ששום דבר לא שלו, גם מי אתם, אני אומר את נקידס המנוסה בויזבורך, גם כמית לו שם הגוי לא יכול, רק יהודי יכול, כמו שהסוסמס אומר, לנו נשאר רק את הרצון, וגם הרצון הזה זה לא שלנו, אבל אני לא יודע כמה הרצון שלנו וכמה זה של בוין שם, אבל סנית כנף כמינה, גוי לא יכול לשמור סנית כנף כמינה. גוי צריך להבין את זה עד הסוף, למה? כי המציאות שלו שהוא לא יכול לבטל את עצמו. דייסר במדריש, נסון חווה שם עליון, כשמן שצוף למעלו. אנחנו תמיד עליון, כמו יקן בני ישראל בכל מוקם שהם. נסעלם עד הרשס, את רואה שכל מקום ויסטרי צריך להעיד עליה, ואת שם גלח, לבלבוסם גם צריך לשף. למה? לא בגלל, אחר שם יגיד זה נקלי, יגיד זה נדוס. לא, הפוך, כיוון שהרעישס ביודום, אז מילא הם נמצאים בקודקוד של כל הביר. אז מילא, כשזה היא כוח מעשה של הקודש ברוך היא, מילא הקו שלהם. הבעיה מתחיל, ונחרד מחיין, אז בנתק אפס. אז נכון שיש לך את הכוח, אתה צריך לחיות. שהכוח שיש לך, זה לא הכוח שלך, זה הכוח של רבוין שלו אלון. לא עושה לי גם צעבור ידע, לכן. על ידי שוויסס השמיטס, איזה פעולה אדם עושה כדי שהכל יהיה שלו. התורה אומרת, אני צריך את זה, דיברנו, צריך את זה במחשובה, צריך את זה בדיבר וצריך את זה במעשה. הסברנו, במעשה זה נקרא בעולם הזה, בדיבר זה נקרא, שאתה אומר כל הזמן זה של רבונים שלו אלם, מחשובה שאתה יודע שהשורש של הדבר שיש לך זה בא מיד בוין של עולם. זאת אומרת, צריכים את החלק המעשר. מה זה החלק המעשר? חלק המעשר, ברגע שאתה עושה שמיטה בעולם הזה, שבס לשם, אז מילא זה הפעולה הזאת של המצווה מגיע מעלו. מעלו, כמו שעבדית שרוף אומר, יהודי צריך להאמין שכל מחשבה שלו, כל דיבור שלו, כל מעשה שלו,
מגיע מעלו, מעלו, ומילא ברגע שזה הגיע לשורש, לא רק אתה הגעת לשורש, רק אתה לוקח איתך את כל מה שיש לך בחזרה לשורש, זה אוטומטי, אין שום תלונה עליך, ואף אחד לא יכול לשלוט עליך. נגיע למעשה שאנחנו עוסקים עכשיו במגפה הזאת, זה אותו חשבון, אין פה שום דבר במקרה. הכל מה שיש פה, הקדוש ברוך הוא מנהיג. הקדוש ברוך הוא מנהיג את זה בצורה כזאת, בשביל שאתה, לעורר אותך שכל מה שהיה לך עד עכשיו זה שלו. אז ברגע שאדם לקח משהו לעצמו, הוא לא רוצה לקח ממנו, הוא רוצה לשפר אותו, הוא רוצה למנף אותו, שלזכור שנכון שיש לך, ואתה כבר חושב שהתויר זה שלך, והבויד זה שלך, והמזכסות זה שלך. אז במילא אני רוצה לעזור לך, דיפמנה קיצל, והקיצל הזה זה בשביל שתחזיר אור אצל בעליו, ובמילא זה יש לך, ובמילא זה ייעלם, הפכנו את המציאות לסיבה, אבל יש אנשים, למדנו אתמול במכתבים, זה לא מספיק שאתה חי שזה סיבה, אתה צריך לחיות שזה מסובב את הסיבס, אתה צריך לחיות שיש מישהו שמסובב את הסיבס, אז הגעת למקום שחזרת את הכל בחזרה לבורים שלויים. זה שישר בתויס כאן, הם דיוי, לעבד, ליויס, כרבוי, כשהיא שלי, היא שלכם. שכל כוח של בני ישראל, כל הכוח שלך תדע לך, ליסקס באורס, כשמסעלי על הקודש בוחי בכוח התוירם. וזה שנאמר, בריסויס, יש בריס הקודש בוחי עם האובס, לוסס ארץ קנה, מה זה, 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 זה פה הסכם מתחת לשולחן, מה זה הבריס הזה? כמויסיס בריסי, ביום מיקורה, זה כל עצמה הבריס. הכל כנל, בריס זה נקרא הקודש בוחי, נתן לך את הכוח, שאתה ורק אתה יכול להיות בריס אחד עם הריבונו של עולם. אף אחד לא יכול להגיע להיות בריס עם הריבונו של עולם, רק יהודי יכול להגיע לזה. וזה בעצם מה שנקרא בריס, לא איזה הסכם מתחת לשולחן. מי שעושה את העבודה הזאת, שיש לבני ישראל דבקות בקדוש ברוך הוא, ממילא כורח מס, ויגיד למה, אני בראתי את העולם, בראתי את העולם בשביל אנחנו, מי שנכנס עכשיו, אנחנו באמצע ספרסמס בהר תופרש ממטס. ספרסמס בהר תופרש ממטס, מי שנמצא בתוכו, אנחנו נמצאים, שכתוב וכולו עושים מהבריס, על ידי הבריס שיש לבני ישראל, על ידי הבריס שיש לבני ישראל, דוויקס בקודש ברוך הוא, ממילא כוח מעשו היגד לעמרי, ממילא אנחנו אלה שרואים שכל דבר זה של הקודש ברוך הוא, והקודש ברוך הוא ברא את העולם כמי השמיים על אורץ, וכל שלמטו יש לו שורש למעלו, ימי השמיים הם השירושים מהיום שעל אורץ, ושורש בשמיים מי היחידי שיכול להגיע ולחיות את השורש הזה, רק בני ישראל יכולים לחיות את השורש הזה. מישהו אחר לא יכול לחיות את השורש הזה. שורש שבשמיים נתלם לאיסור נמצא שאין גזל ביודינו. זאת אומרת, לא שאתה צריך להתחיל להסביר לגוי הסברים אף הסברים בתסבורס בתסבורס. אתה רק צריך לחיות את הריבונו של עולם, אוטומטי זה ירד. אותו דבר שאנשים באים להגיד שמישהו מלחיץ אותי. אף אחד לא יכול להחיץ אותך, רק אם אתה מלחיץ את עצמך. למה אתה מלחיץ את עצמך? כי אתה בצדק, אתה מרגיש שלקחו ממך, מתחילים איתך, לא מתייחסים אליך, הכל בסדר גמור. אבל אנחנו לא מדברים מצדק, אנחנו מדברים מחוכמה. חוכמה זה נקרא כוחמה, להגיע למקום מאיפה שהכל מגיע, הכל מגיע מהריבונו של עולם. אם הריבונו של עולם אין עוד זועק וצבועים מלמטה, אם כן מכריז נעולה מלמעלה. ולמד את הפירוץ אתמול, הוא אומר, אין לכו עשב עשב שאין לו מלך שמקו לו ואוי מלוי גדל. זאת אומרת, האדם צריך, אפילו המלוכים, הם צריכים לשאת אותם. הקדוש ברוך הוא שלח לו, אפילו מלך שמקו לו, זה לא בשביל המלך יכול להכות אותך. זה הפוך, הקדוש ברוך הוא נותן למלך, לך, תהיה קיץ לו, יין כלי, זה זכור ואיך הוא שכח ממני. זה מילא, אצל פחיש תן עם פלאפון.
המוח שלו הלך לאיזה מקום אחר, ועכשיו עסוק מה יגידו בעוד חצי שעה בבנק. אז הקדוש ברוך נותן לו זה בשביל, לא בשביל הבנק, הפוך, בשביל תחזור עליי, ושכחת אותי, ושהגיע הרגע השנייה הזאת, אני אסדר לך את הכל. וזה עם בית, אנחנו בפרשת בהר, תרפ"ש מ"ס, שפת אמת. ולא כן, באופן שמיט גולי, עכשיו אנחנו מבינים גם למה הלכו לגלות, כתוב באופן שמיט, למה באופן שמיט? בגלל שכל מה שנתת לך ארץ ישראל, זה רק בשביל שאתה תעלה את זה אליי. ברגע שאתה לא עולה את זה אליי, אומר הפירוש השבוע, לא רק שאתה לא מעלה את זה, אתה מריד את זה מטו מטו. זה סתם מחלף פורה בחמור, הפורה עוד בהיים מטהרה, והחמור זה בהיים תמיה. זאת אומרת, יהודי יש לו כוח להעלות כל דבר, ויש לו גם כוח להוריד כל דבר. אז כדי שלא תעשה נזק יותר, מספיק מה שחבנת, אל תקדוש ברוך לוקח את זה, פשוט הרחמנות עליך. כי אם הוא ימשיך לתת לך את זה, אתה תוריד את זה אפילו למטו מטו. אז מילא באופן שמיט גולי, כי כמו שיש כלל איסור את הכוח לעלות כל דבר, כלל איסור יש את הכוח גם חס ושום להוריד כל דבר. ולא כן הגולוס לבני ישראל יויסם לכל אימו. הגולוס אומרת המועד כזך פה, כי אין לנו חלק באמס בזהו עולם. אולי אתה יכול לראות לך טאבו, יכול לראות לך שהמפתחות של הבית זה שלך, את יכול לראות לך שיין, זה קימצך מר, אבל באמס, אם אתה חי את החוכמה, אז באמס אין לך שום דבר פה. אם עובדם אויסו יסבורך, איך הבור שהיה אומר, אפילו הגומיה הזאת, שיש לי זה גם לא שלי. זאת אומרת, אדם צריך לחיות שגם מה שיש לו, אז נית זיין, כל הפעולות שאנחנו עושים, זה הפוך, זה להראות שזה לא שלנו. מרבישים תפילין בבוקר, כי רק התפילין ייתן לי סמש כלך יחודש. אדם לומד תורה, כי רק עדי התורה לזקח הסביס. כל פעולה שאתה עושה, גם בגשמיס, גם ברוכניס, זה רק בשביל פעולה אחת, בכל דוח אחד הוא אי. ברגע שאתה עושה את זה, לא רק אתה מלא את הדבר, אתה בעצמך עולה, וכל הצבוע שמיים עד מעלו מעלו, מסיס את הלסטה ואת הסיס את הלילה, זה מייל גיטלב שפע, מי ששאל אותי אתמול מה שם ביחוי, מדברים כל כך הרבה מדובד המלך, מדברים כל כך הרבה מוישה רבייני, ובור שפה אצל פשין ביחוי, פס לא הפשיט אותו מדי חזק, כמו אצל דוד המלך ומויש רבייני. אבל אמרתי שפעם שאלתי את הבור ששאלה, אתה חידשת פה דרך, מה קרה פה? אף אחד לא מדבר מזה, מדברים מזה, מדברים מזה ברמז, אני לוקח את השפס אמס, ונתן לי ברכה שכל ספר שאתה תפתח, תמצא אותי שם. זאת אומרת, יש מישהו שלומד ככה ולא יהיה כלום, יש מישהו שלומד ככה ורואה את הדרך. אז איפה כולם, לפני כן כולם עסוקים ופשוטים ברכוי, איך עושה קידיש בליל שבס? וגם צפילפלים את מתחרובים, את זוינס, את מדוס, את מגמח, את יויצוג אין דפיש מתחרובים, וזאת אי מציב חרובים, כל דבר, הייסם בין אי מציב מגבין חרובים, בין צ'ון ובין חרובים, ווס מגד, ווס, כל מה שעצר בין קידיש אביר חרובים. אז רק, בוש ענה לי, שכולם שהיה עד עכשיו היה להם את זה, כל צדיק וצדיק יש לו זה, מה פה שיש לו זה? יש לו זה, את הכוח הזה, לראות ששום דבר לא שלום, איך אומרים מה הסורף להגזוד מאוף מותחי חונה, שהיה, שהוא אמר מותחי חונה, ארבית נשטוף הנובה, הווי סיג'וד סיסט זיין גרויס. זאת אומרת, לפעמים אדם כל כך שפל שקודש ברוך, הם קוראים כל כך גדולים בתויר, שחושבו שהתויר זה המפתח. אבל היה להם את הנקודה של הביטו. עכשיו בדור שלנו, שקודש ברוך הפשיט אותנו מהתויר, אז אין לנו רק תויר הזויס, אין לנו שירק התויר הזויס. זאת אומרת, להבהיר את זה, לשים את הדגש, שזה הדרך,
זה הבוס החידש לנו. חשבת אותו דבר, פשעים באיחוי. יש נכון שפשעים באיחוי, אבל החידוש שלו היה שעד אז כל התויס הניסטה, שזה מה שאנחנו אומרים, שכל הכוח בא מהבוס שלנו. מה זה סך הכל הקבולה? הקבולה הוא שמפשיטים כל דבר ממציאות לאותיות, לטאגן, לנקידס, נקידס, לטאמן. אז זאת אומרת, מפשיטים כל דבר עד הקודש ברוך הוא, זה בצורה עוד יותר עמוקה. אבל הזרפשים ברכוי הראשון שגילה מדש הנעלם, הוא הראשה גרשה מה נמצא בנעלם המסע אחורי. אתה עצבסם פשט וביוסלם. Ja. Wo sagt ihr, was ist der Pschimmen? Ich bin da. Pschimmen ist... Ich will jetzt nur mit dem Pschimmen. Was ist der Pschimmen? Eieieiei. Was zum Sof ist die Sohn? Jäuvel. Also, עכשיו, אנחנו כבר מבינים מה זה שמיטו. שמיטו זה בעצם, אנחנו עושים פעולה כמו שבס. שש ימים הקודש ברוך הוא נותן לנו ובא שבס, שבס לשם. אותו דבר, כל מה שאנחנו עשינו מחזירים בחזרה, לראות שזה הקודש ברוך הוא. בדבויים, שמיטה נגולי, ברגע שאתה לא חי שזה בוין שלו אילום, אז אוטומט אתה מפסיד את זה, למה שלא תוריד את זה מטו-מטו. עכשיו, ווסדוס יויבון, יויבון זה נקרא הקודש ברוך הוא, אם אתה בכל שבע שנים זה נקרא מידיס, מידס זה נקרא, שאתה, זה שבע מידס, חסד, גבירת, פייס, נוסד, מלכוס. ברגע שאתה המשכת את כל השבע עד לארבעין שלו אילום, אז הקדוש ברוך הוא כבר נותן לך האורם, אין לו אילם הבו. תגידו שזוג, זה אפס אנדש, נגנצן, ולא יכולים אפילו להעריך מה זה. הפירוט אומר, אתה נמצא שם, ואתה לא יודע אפילו שאתה נמצא שם. קרוסם דרוי באורס לכל יושביו. כמו שאיסי כל, ישראל יש להם חלק, לא יהיה להם אבו. אבל שהחלק הזה יתגלה, הוא עניין, כי יש לכל איש ישראל, מי שנכנס עכשיו, אנחנו נמצאים בספר סמס, פרשס בהר, תוף ראש מהמתז, בקראת הסוף. ועניין שכי יש לכל איש ישראל חלק, חלק בתור, גם אמרנו אתמול, ששמרי באויסיס, ששמרי בישראל, כל אחד יש לו חלק בתור, אך, על ידי ההסתם החתויים שנשמח לחיסגיני אבנויס ולא יכולת לירויס הוא ניסטר באוילם הזה, בגלל זה זה ניסטר אבל לא אילום כל אחד זה התויר עצמו באוילם הבוק שנעשו בניכם, אלה השיבודם יש להם חלק, החלק שלו שנתנו לו בתויר מתגלה עליו עכשיו, תויר מיור חיים זוכי כמה שאדם פה רק נתן טעימה שיש לבוין שלהם, הוא לא יכול להגיע ממש לחלק, רק יכול לתת טעימה של החלק, ושם לא רק הוא יחיה את הטעימה, הוא יחיה חיים זוכי מהחלק עצמו. כמו יקיים ביובוס, ובחינה שלו סדלורי, נמשך האורם הקבול הסתור עדי השויפר, דחסי וקרוסם דרור, כמו מיקרו קודש, מה זה מיקרו קודש? שיהיה משהו גלוי, יותר ותראה את זה, כמו שמענו, ממלות נכן, מיוסף וגעת אגבר, עושה גבין בלמקר, גייסן לביוסף לפטוליאנה. לביוסף לפטוליאנה, התלמד אוהב זה לצ'וי בלמקיבול גדול. כשהגיע לתקיאס, הוא היה בלמקר, ביוסף עשה את הברוכה של תקיאס שויפה, וחיכו שביוסף יגיד תקיאו, ולא אמר תקיאו. עוד פעם ועוד פעם, עד שמישהו דחף לביוסל את זה, במקום להגיד תקיעו את השראי גדול, עברו הום. זאת אומרת, הוא כבר היה במקום אחר, שלא בניגלו, היה במקום של הניסטר. נחסי וקרוסם דרוי, זאת אומרת, אדם מיקרו קודש שנמשך הקדישם למעלה, זה שקרו באורץ, שנסגר לבואי למזה השורש ואליין, נעשה בני חוינים בכוח התוירה, כדי איסו אין לכו בן חוין אלה מי שאויסיק בתויר. וזה אפשר להגיד גם סבשים בריחוי, ברגע שהיה לו את התויר, היה לו את הרבוין שלו אלום, אפילו בחרוב אם אתה שנגעת שונט, את שנגעת קיגל, את שנגעת אלס, אפילו גל את הגעת נשונט, אבל אדם שחי את החיצוניות, כשיש לך חרובים, זה הקים אתם צברך. וזה בעצם מה שקודש ברוך יכל לעשות לו מופסים, שיהיה לו משהו קצת יותר מחרובים.
אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להביא שיגיע עד השורש של הדברים. אמרנו, יש דגל, דגל אומר, דגל מחנפיים, שאומר, הזוהר הקודש, מתאר את שם ברכוי, הוא משתמש מהפסוקים שכתוב במדו, שהקודש ברוך הוא פתח את כל המים התהום, ומתי שבשם ברכוי הלך, אומר הזוהר הקודש, ויסוך לי מים התהום, הקודש ברוך הוא סגר את המים התהום, של הדגל מחנפיים לא מצאו פסוק יותר יפה לבשים ברכוי מאשר פסוק מהמבל. מבל זה היה חורבן. אומר הדגל מחנפיים הפוך. אנחנו כבר דיברנו כמה פעמים, אבל שאומר התכלס של בריאס עולם זה להעלות כל דבר הכי נמוך לריבונו של עולם, אבל אי אפשר לתת לכל אחד. יש יחידס גילה, אלה שאתה חושב שהם הכי גרועים, אלה היחידס גילה שבזכותם אנחנו חיים, שהם, ברגע שהם ישיגו את הנקודה שריבונו של עולם מחיה אותם, אז לא רק הם יעלו את, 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 את הקדישה שנמצא שם, הם יעלו את כולנו למעלה, זאת אומרת בזכות סמוני חיים. וזה רב שם ביחוי, הקדוש ברוך יוריד אותו, לכאלה מקומות בכוח כמו הדור המבל. הדור המבל פתחו להם את התאומות האלו, זה יגענו טוט לוס, עבדו את הכל, יגענו פייפן ונחרבו. אבל לבשים בריחוי יכול לפתוח את כל התאומות שנפתחו במבל, לא רק שלא לא, לא הלך לעבוד הפוך, הוא פתח לנו כוח עד היום הזה שאנחנו הולכים לחיות עם הריבונו של עולם. רבי יוסלם לא לבד, רבי יוסלם. שתית ליבי ובשור ירד אני לקיים חוי. ליבי זה יום למד בית, אחרי זה שרב שמעון בר יוחאי, זה גורם שכולם רננים אל קיים חי, כולם מתקשרים לבורא. נכון, עלי דיקט. שכוי החבר ישראל. ומחר אנחנו נפגש בשעה 1:30, מכתב אמרושם בשש פירוץ, מחר בבוקר, אומרת שזה דובר יותר, מה נעזור, יגזים את ההיית. כל טוב, סיריוס טוב. כל טוב. היום טוב. היום טוב, כמו גפלת, אלס גיץ, כל טוב, סיריוס טוב. שכוח, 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 מוטי. שכוח, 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 מוישה, תודה רבה לך, את כתבת לי משהו, אני לא זוכר, אני אדבר בטלפון. בסדר, שכוח. סיריוס טוב, כל טוב, שכוח. כל טוב, שכוח, כל טוב. סיריוס טוב.